אם לא שהייתם בשבוע האחרון אי שם במקום ללא קליטה, סביר להניח שגם אל הסמארטפון שלכם הגיעו שלל הודעות שמספרות או חושבות שהן יכולות לספר מה עלה בגורל החטופים. הקשר של ההודעות הללו למה שבאמת קורה הוא מקרי בהחלט, מה שמראה שלא תמיד טכנולוגיה ומידע מהימן הולכים יד ביד. הנה הכתבה. יש לך תמונת מצב לגבי החטופים? לא, מה אתה יודע? שהסתיים מבצע חילוצם בשלום, בהמשך פרטים. בוודאות השמועות. בהמשך פרטים, יש תו איסור פרסום. בין אינספור נעלמים בפרשת שלושת החטופים, לפעמים היה נדמה שכל אחד מאיתנו רצה להראות שהוא יודע יותר. בתוך הרצף הטרגי של האירועים התפשט גם גל שמועות מרושע, שהגיע הישר לוואטסאפים במכשירי הסלולרי של כל היושבים חסרי עונים מול מכשירי הטלוויזיה. השמועה אומרת שהבחורים חולצו במצע צבאי, ונהרג חייל. נו? למי מאיתנו לא חלפה בראש המחשבה שאולי התקשורת מסתירה מידע, שלא אומרים לנו הכל, שהנערים חיים או חס וחלילה מתים, שהפרשה עדיין בעיצומה או אולי הגיעה לסיומה. בקיצור, שאת האמת לאמיתה נוכל למצוא דווקא בקבוצות הוואטסאפ בסמארטפון האישי שלנו. הפעם הכסף לא היה כאן השחקן המרכזי, אלא דווקא הצמה למידע, וכנראה שמי שעמד מאחורי ההודעות ידע זאת היטב. הוא ידע לומר איזה כוחות עמדו מאחורי מבצע החילוץ, ידע לספר על אלמנט ההסחה, על הצלחת המבצע באמצעות איכוני סלולר, חילוץ בשלום. בשעות האחרונות נפוצו המון שמועות ברחבי המדינה, ואני רוצה רגע לעשות סדר ולדבר באחריות ולבקש מכולם לנהוג באחריות. כך קרה שבזמן שצהל עובר בית בית בחברון ומגיע להישגים משמעותיים לפחות ברמת המעצרים, בגזרה אחרת, הגזרה האלקטרונית, השליטה של צהל מתערערת על ידי גורמים אלומים. אלה עושים דבר פשוט, שולחים הודעות וואטסאפ מפוברקות לפיהן הם יודעים מה קרה באמת, וזאת מפי כתבים שנתונים לצו איסור פרסום חלקי. אני מוכרח לומר לכם יקיריי שישנן שמועות כאלה או אחרות, ואני נותן לכם עצה כאדם עם ניסיון רב, אל תיתנו את לבכם לשמועות בלתי מבוססות. באיחור משהו, צהל הבין שהוא חייב להיכנס למערכה, לתפוס את שולחי ההודעות האנונימיים הוא יכול לנסות, אבל לא בטוח שיצליח, ולכן הוא יצא בפרסום הבא ברשתות החברתיות תחת הכותרת, מידע הוא נשק, נצור אותו עם פירוט הסכנות של הפצת השמועות ברשת. הן משבשות את פעילות צהל באירועים מבצעיים, גורמות לבלבול וחוסר ודאות בקרב הלוחמים, מביאות לאי דיוקים בשטח, האויב משתמש בשמועות ככלי הטעיה, גם זה, במידה והמידע כן מהימן, יכולות המודיעין עשויות להיפגע. יש איך לעלות עליהם? אם יש סרטון עם תוכן מיני של קטינים או משהו כזה, זו עבורה ברורה, ומבחינת החוק לוואטסאפ יש את היכולת והסמכות להתערב ולנסות למחוק או למנוע הפצה נוספת שלהם, וגם לאתר את המפיץ המקורי. במקרה הזה לא ברור כאן מה העבירה בדיוק. אנשי יחידת הסייבר במשטרת ישראל ינסו בימים הקרובים לאתר את הגורמים שהפיצו את ההודעות השקריות במהלך השבוע האחרון, אבל צריך לומר שמדובר כמעט במאמץ חסר סיכוי, כי מי באמת יודע מהי החוליה הראשונה בשרשרת האינסופית הזו? וכדי להבין את האתגר החדש הזה, כדאי רק לחשוב שאם גם אתם קיבלתם הודעה כזו, ייתכן שגם הלוחמים בשטח.